כי האמת היא זאת בניין. והשקר אין רגליים. וכל הספרים מלאים באהבת האמת ושמה תשקיקה. עד שאמרו בזכרון לברכה שארבע כיתות אינם מקבלות פני שכינה. אחד מהם זה כאן שקרנים. וכו'. המדבר שקר כעובד עבודה זרה וכו'. אבל יוצא בזה הרבה עד מאוד. עיין בספרים הקדושים. אמנם ענן אחת נאמר בדרך משל. רוצה להגיד שהוא משל, חיפשתי דווקא פה, זה ספר קבלי מאוד. אני חיפשתי משהו יותר פשטני. הוא אומר, נאמר בדרך משל על פסוק זה שהוא שפת אמת היא כל העד. השקר וחזב עשו שותפות זה עם זה, השקר והחזב. עשו, פתחו עסק, ישבו יחד, וקראו את מרמה לשמשם, לאפות ובשיניים. השקר והחזב נהיו חברים, פתחו עסק, וקראו למרמה לשרת אותם. ואי נעמי אמא, הלך השקר בדרך מרחוק לעסוק בעסקי פרנסתו. ואי בלכתו בדרך, והנה פחד גדול לפניו עמוק מאוד. כן? בוא, וקירות שקר את הפחד ההוא, ביקש להזיז אל תוך הפחד ההוא, להבחין בעומקו. וכשהרכין בראשו, להביט אל תוכו, נדחף ויפול אל תוכו. עד שנעשה פצעים וחבורות כולו מראשו ועד רגליו, ולא יכול לעוד עמוד עוד. כי התפרקו לבריו זה מזה, השם גוסס מעונן, השקר. אבל השקר אין רגליים. השקר נפל בפנים, כולו שבור חבול בתוך הבור. והנה כזב, קירות כי יחר שקר לבו, כשהוא רואה שקר לא הגיע, אז נהפך ליבו בקרבו, והלך לבקשו לחפש אותו. והלך גם הוא בדרך אשר לך השקר, וכשהגיע לפחד ההוא שמע כל אדם בתוך הבור. והבט אל הפחד, והירד שקר אחיו שם שהוא גוסס. והיפול, גם הוא אל תוכו. גם הוא נפל, כדי רצה לדור, גם הוא נפל, וימותו שניהם. והנה מרמה, בשבטה בביתה, המשרתת שלהם, מרמה היא המשרתת של השקר וחזב. הייתה מכינה להם לשקר וחזב מאכל ומשתה. היא ישבה מצפה מתי יראו. כראותה כי לא באו, אחרי אפילו בבקשם. הגיע לפחת ההוא, הביא דם, הנה שניהם גרי מתים. שהייתה בוכה עליהם ומכוננת. והתכבצו כל בני המדינה לכולם. ואמרו איש אל אחי, על זה כל מרמה אחותינו. וישאלו את פיר לומר מה לך, ותאמר שקר וחזב החי מתו בתוך הפחד הזה. ויאמרו לה, הראינו אותם, תראי לי אותם, תעמוד להראותם. כשהייתה מרכנת ראשה ומראה אותם להם באצבעה, ויוחזר הבולמוס, ותיפול גם היא לשם, וימותו שלושתם. וישבו שם כל בני המדינה לכונן עליהם. וכשבשבתם שם, וכשבתם שם, שישבו שם על יד הבור, שהשקר נפל ומת, וגם הכזב מת, וגם המרמה. הנה האמת בא בדרך ומקלו בידו, הגיע פתאום האמת. והגיעו עד הפחד, ביקש לערוץ בצד הפחד, צד שרצה לקפות. והמקל השם ידו עקבו. והיה קרוב ליפול אל הפחד, אך המקל הונח על פני הפחד מצד לזד כמו גשר, ויעמוד אמת עליה ולא יכול לפנות לכאן ולכאן. וקראות אמונה, כי אחי האמת עומד בסכנה, ותעמוד על שפת הפחד מרחוק, ותחוז בידו ותמשוך אותו מצד, והלכו יחדיו. ויקרוא את כל בני המדינה שישב, כי אמת ואמונה. עשה להם נס גדול כזה, ויקחו אותם עמהם, תכבדו כבוד גדול, ולא נחמור על דרך מסתם. והנמשל מורם מאליו, למי שיש לו לב להבין, כי שקר וחזב ומרמה אין להם תקומה. וכרגע עובדים. באמת ואמונה, העולם עומדים. זהו שנאמר שפת אמת, תיקון לעד. בסוף האמת היא נצחת. ועד הרגיע לשון שקר. אפשר לצלם את זה? כן, אבל הסיפור כזה, זכר כל פה זה פירושים עמוקים בקבלה. רוצה לחדד את העניין שהשקר בסוף נופל, וגם הכזב נופל, גם המרמה נופלת. מי נשאר שזה אמת? אמת ואמונה, זה נשאר. שהשם זה קודם לאמת ואמונה תמיד. אמן, אמן.